היי, שלום לכולם. אז החלטתי בספונטניות להקליט פרק לפודקאסט. מקודם התחלתי להקליט, ואז מחקתי והתחלתי מחדש כי לא אהבתי משהו שאמרתי. אז נראה לי עכשיו אני אאתגר את עצמי. התחלתי סיום. אוקיי. אאתגר את עצמי לא למחוק, כמו בדיוק מה שקרה עכשיו, שפנו אליי במכשיר קשר. ואני לא אמחוק את זה. בעצם אני נמצאת עכשיו במשמרת לילה, לכן אני מדברת בשקט. אני בעצם יושבת בדלפק בדיור מוגן, ובעצם צריכה להיות זמינה ולהיות על זה אם יש איזשהו מקרה חירום. וגם לעקוב אחרי המצלמות אבטחה. אז זה מה שאני עושה ממש עכשיו. בכל מקרה, לא בחרתי נושא לפרק, לא בחרתי שם לפרק. אני פשוט אדבר על מה שמרגיש לי, ובסוף, לפי האווירה שאני ארגיש מכל הנושאים, לפי זה אני אבחר שם. אז הנושא הראשון שחשבתי לדבר עליו זה טיפים, דברים שיש לי להמליץ, ועל זה חשבתי כי קיבלתי מחזור לאחרונה, ואני משתמשת בדיבה קאפ, וזה פשוט הדבר הכי מדהים שקיים בעולם. אז אני ממליצה על זה לכולן. זה כל כך כיף כי זה חוסך המון כסף. תקשיבו, קצת TMI. להגיד את זה או לא להגיד את זה? כן, אני אגיד את זה, מה אכפת לי? זה יהיה מביך עם משפחה שלי, תקשיב לזה, אבל לא נורא, תקשיבו. זה סופר כיף ומספק, כאילו שזה פשוט מתמלא בדם, ואז פשוט שופכים את הדם הזה, ואז זה כזה, זה במקום כמה טמפונים, אני לא יודעת, אבל הרבה. אז זה חוסך כסף, וזה טוב לאיכות הסביבה, וזה ממש מספק לשפוך את כל הדם הזה, להיות כזה, כמה דם. זה נחמד. ובהמשך לקטע של חיסכון, זה יתחבר עוד מעט. הטיפ הבא שלי הוא שכשיש בעיה כלשהי, כשיש משהו שאנחנו לא מצליחים בו, לצורך העניין, אם אנחנו לא מצליחים ללמוד, אוקיי? אז לא לנסות לפתור את זה בצורה הבומרית, אוקיי? המנותקת, של אני לא מצליח ללמוד, אז אני פשוט אלמד, אוקיי? אני לא מצליחה לחסוך כסף, אז אני פשוט אחסוך כסף, ואני פשוט אפסיק לבזבז. כאילו, דברים לא עובדים ככה. יש סיבה שאנחנו לא מצליחים לחסוך, וסיבה שאנחנו לא מצליחים ללמוד. צריך למצוא את השורש, להתייחס אליו, וזהו, תדע, כאילו, זה עובד הרבה יותר טוב. והדוגמה שלי היא שאני פשוט לא מצליחה לחסוך כסף. יש לי כסף בעובר ושב, ואני באותו חודש אבזבז בערך את אותו סכום, אולי אפילו יותר, וזה עובד ככה שאם יש לי 4,000, אני אבזבז 4,000, אם יש לי 6,000, אני אבזבז 6,000, אז איך זה יכול להיות? כאילו, במקרה אני צריכה להוציא בדיוק את מה שיש לי, אז לא. זה קטע של האופי שלי או של ADHD, שאני פשוט, כאילו, קודם כל, אז מה שניסיתי לעשות זה פשוט להפסיק לבזבז, פשוט להיות אחראית כלכלית. זה לא עבד לי, כי לא התייחסתי לשורש. ובאמת השורש הוא שאני באופי שלי, בגלל ה-ADHD או whatever, אני מאוד אוהבת להיות על הקצה. אני נהנית מזה. כאילו, זה בא לידי ביטוי גם באיחורים. אני לא סתם מגיעה על הדקה או מאחרת. אני פשוט אוהבת את הלחץ הזה של הרגע האחרון, אני נהנית ממנו. ומרגיש לי מוזר שיש לי עוד הרבה כסף בעובר ושב ואני לא מוציאה אותו. זה כאילו, מה? הוא פשוט נמצא כאן. למה שאני לא אשתמש בו? כאילו, אפילו, זה קצת מוזר, אבל אני מרגיש כאילו, יש לי משימה להוציא את הכל. אז מה שהחלטתי לעשות, זה פשוט מאוד לדאוג שלא יהיה לי כסף בעובר ושב.
אני פשוט מתייחסת לבעיה, והיא שאני מרגישה שאני הופכת להיות אחראית כלכלית רק כשאין לי הרבה כסף בעובר ושב. אז מה שאני אעשה זה פשוט כשאני מקבלת משכורת, להכניס סכום כלשהו לחיסכון, לכמה חסכונות למטרות שונות, וככה הסכום שנשאר לי בעובר ושב הוא יחסית מצומצם, ואז אני נעשית אחראית כלכלית, כאילו. וזהו, אז צריך למצוא את השורש לבעיה שלנו ולהתייחס אליו. ועוד משהו שעוזר לי, כי קצת אין לי תפיסה לגבי כמה אני מוציאה, אז הורדתי אפליקציה מעולה. אני אגיד לכם איך קוראים לה. קוראים לה ניהול כספים. שאני פשוט כל פעם שאני קונה משהו, אני ישר מכניסה שם את הסכום וכותבת מה זה, מאיזה קטגוריה זאת. וככה ממש בסוף חודש אני רואה כמה הוצאתי על מצרכים, כמה הוצאתי על בגדים, כמה הוצאתי על פנאי. וזה ממש ממש עוזר לקבל תפיסה של מה ההוצאות שלי. וזהו. אוקיי, אז אלה הטיפים שלי. הנושא הבא שכתבתי שאני רוצה לדבר עליו הוא החיים שלי. מאוד כללי, אבל פשוט לשתף. שאני הבנתי לאחרונה שלפני... אני דיברתי עם חבר לפני כמה זמן על מה חיבור לרגש מועיל. היו שנתה מהעתיד כאן, אני מתקנת, התכוונתי לחיבור לנפש. יש חיבור לרגש, חיבור לשכל, וזה דבר נוסף, חיבור לנפש. כי סך הכל כאילו נראה שיש בזה חסרונות, כאילו, כי כשמחוברים לרגש אז יותר סובלים כשכואב, ולפעמים יותר קשה לתפקד, כשעצובים מאיזושהי סיבה או משהו כזה. זה לפחות בחוויה שלי. ואמרתי לו שאחד היתרונות זה שבעצם חיבור לרגש ממש מעניק יכולת כאילו ספציפית. ואני רואה את זה בתור משהו שלישי ונוסף לזה שקודם כל יש שכל ואז יש רגש, וזה משהו שלישי נוסף ונפרד מהם וגם מחובר אליהם. והדרך הכי טובה שלי להגדיר את זה זה שזה מין מצפן פנימי כזה. כאילו פשוט מין ודאות כזאת. מה נכון לנו ומי נכון לנו. לא תמיד נכון לציית לזה, אבל אני חושבת שנכון להקשיב לזה. כי לא תמיד זה צודק, אבל בהרבה מקרים כן. ובעצם זה כאילו, עכשיו נהייתי כזה, באתי להגיד משהו, ואז כזה קצת איבדתי את זה, ואז רגע, מה רציתי להגיד? שהוודאות הפנימית הזאת, כאילו, היא... מה רציתי להגיד? אני אעצור את זה שנייה. נזכרתי. שהוודאות הפנימית הזאת היא מין משהו שהוא באמת לא שכל ולא רגש. זה כאילו, לפני חצי שנה בערך, הבנתי שאני רוצה לעזוב את התואר, וזה לא היה רגש וזה לא היה שכל כל כך שהביאו אותי להבנה הזאת. זה כאילו פתאום נוצרה אצלי מין ודאות כזאת, כאילו, וואי. זה פשוט, הייתה לי מוטיבציה ללמוד במשך הרבה זמן, כאילו הרגשתי שזה הדבר שנכון לי, ופתאום, ממש ביום אחד, פתאום הרגשתי שכזה קצת נאבדה לי המוטיבציה. ואז כזה דיברתי בטלפון עם חבר, והייתי כזה, פתאום זה התחיל קצת להלחיץ אותי, הייתי כזה, וואו, רגע, משהו קורה כאן, כאילו משהו בפנים, בתוכי קורה כאן כזה. ואני חושבת שכבר בשלב הזה, כבר החוש הזה, המצפן הזה כבר ידע שהתואר לא נכון לי, כאילו זה לא הכיוון שלי. וזה לא היה רגש, זה לא היה של וואי, מבאס לי ללמוד, לא כיף לי, וזה לא היה שכל של
זה לא נכון לי לשלב הזה בחיים שלי. אלה דברים שאחר כך הסברתי, כי הם חלק מזה, אבל ההבנה הזאת פשוט הגיעה ממקום אחר, ואני כאילו הייתי כזה, הרגשתי שקורה לי בפנים משהו, אבל הגבתי כזה בקטע שכלי כזה של, טוב, אני אקח את הזמן לחשוב על זה ונראה וזה. אבל באמת, אני חושבת שההחלטה הזאת או ההבנה הזאת הייתה שם כבר ממש באותה דקה. וזה קורה לי לפעמים, אני חושבת שלכולנו זה קורה, שלפעמים החלטה מתקבלת אצלנו בפנים לפני שהחלק המודע השלים איתה או מודע אליה. ובדיעבד אני הבנתי שכשהייתי בתואר אני לקחתי איתי חומרי לימוד לכל מקום כל הזמן. כל הזמן היה לי בתיק את החומר של המבחן הקרוב וזה. בפועל כאילו כמעט לא נגעתי בזה, אבל זה היה מין לצאת זה היה כאילו התפיסה שלי, של אני לומדת, כאן זה מה שאני עושה, אז בגלל זה כל הזמן היה איתי, אבל אני חושבת שכבר ביום למחרת הערב הזה, שההבנה הזאת התקבלה אצלי במקום בלתי מודע, אני כבר הפסקתי לקחת איתי דברים בתיק, כאילו חומרי לימוד, אני כבר הפסקתי לקחת איתי. וזהו. ולקח לי זמן כזה להשלים עם זה שכלית ורגשית, אבל בסוף עזבתי את התואר, וכבר אז הייתי כזה, רגע, אז מה הכיוון שלי? כי כאילו מגיל קטן יחסית רציתי להיות רופאה, בגלל זה עשיתי את התואר הזה. ושוב, מהמקום השלישי הזה, לא השכל ולא הרגש, מהסוג של מצפן הזה, הרגשתי שמד"א מושך אותי. ואחר כך מצאתי את ההיגיון השכלי והרגשי בזה. שכלית כי יותר קל להגיע לשם, ברגע שאני אהיה שם אני אדע אם באמת התחום הרפואי זה הכיוון שלי, זה כאילו זאת עבודה שאני אתחבר אליה, במקום הרגשי כאילו ברפואה יש את החיסרון שזה משהו שהרבה פעמים הוא מאוד כאילו יבש כזה, זה פשוט לשבת מול מחשב הרבה מהזמן, וגם להיות בקליניקה או להיות במחלקה אין כל כך אקשן, ואליי האקשן מאוד מדבר, אני מאוד מתפקדת טוב תחת לחץ, כאילו בגלל זה גם עוד קטע של חלק מהסיבה שאני מאחרת, כי פתאום כשיש לי רק 2 דקות להתארגן אני פתאום סופר יעילה. אז אני מתחברת לזה שבמד"א יש עבודה תחת לחץ, ויש גם המון מגע עם מטופלים, זה כאילו ממש עבודה כזאת פחות מול מחשב בחדר. אז זהו, אז קודם כל המצפן הפנימי הזה שלי כזה הרגיש שמד"א מושך אותו. ואז אחר כך הבנתי שבאמת יש בזה היגיון שכלי ורגשי. וגם הייתי כזה, אוקיי, מה אני אעשה? כאילו, אני גרתי אז עם אמא שלי בחיפה, אחרי שעזבתי דירת שותפות. וחשבתי, אז לפני שעזבתי את התואר, חשבתי שאני או אגור במעונות, או אשכור דירה איפשהו בעיר, לבד. ופתאום הייתי כזה, אוקיי, כאילו אין לי סיבה להישאר בחיפה, מה אני אעשה? ואני לא יודעת אם עד אותו רגע ידעתי כמה אני אוהבת את ירושלים, אם חשבתי על זה בכלל. וואי, קשה לי להגיד, אבל הבנתי, כאילו המצפן הזה כיוון אותי לירושלים, והחלטתי שאני רוצה לעבור לירושלים, פשוט כי זאת העיר האהובה עליי בעולם, עיר מדהימה, וואו, כאילו אני לא יודעת מאיפה להתחיל בכלל. והייתי כזה, בא לי לגור כזה באזור הצעיר עם האקשן ועם העניין, וכאילו עם האווירה הירושלמית העתיקה הזאת. והייתי כזה
במה אני אעבוד, ודיברתי עם חנוש, חברה שלי המתוקה, והיא אמרה לי שבבדיקות דם אפשר להרוויח טוב. ואז כאילו, עד אז אני נמנעתי מהעבודה של בדיקות דם, כי מהניסיון שלי, כשבשירות לאומי לקחתי בדיקות דם, זה מאוד היה לי טריגר מאוד גדול ל-OCD. אבל הייתי כזה, אוקיי, משכורת טובה, זמן להתמודד עם ה-OCD. והייתי כזה, גם, טוב, אני רוצה לעבוד במשמרות לילה, כי אז במשמרות לילה מרוויחים יותר, ויש זמן פנוי לעשות מה שרוצים. ופאסט פורוורד, חצי שנה, אני פאקינג הגשמתי את כל הדברים האלה. את הכל. יואו, זה מרגש אותי להגיד את זה. וואי, איזה כיף. בסופו של דבר, לא הכל היה כמו שחשבתי שיהיה. בבדיקות דם אני לא מרוויחה הרבה בכלל, וגם במשמרות לילה אני לא מרוויחה הרבה, זה 35 לשעה, ובבדיקות דם זה 34 לשעה, אבל זה לא משנה, כאילו, אני עובדת בבדיקות דם, אני הבנתי שה-OCD שלי פחות נוכח עכשיו גם שם, וזה היה ממש פחד שהיה לי, וגם עשיתי מין בדיקה בקיצור, זה גרם לי ממש להתמודד עם ה-OCD, לעשות משהו שתכננתי הרבה זמן לעשות, שחברה שלי אריאלה עזרה לי לעשות, בעצם שיהיה לי מין עוגן למציאות, כאילו, מי שיש לו OCD יודע שזה מין חששות כאלה שהן לא תמיד את יודעת כמה הן מחוברות למציאות וכמה לא. אז זה ממש הכריח אותי להתאמת עם זה. ולמצוא תשובה לשאלה הזאת פחות או יותר. והעבודה במשמרות לילה באמת נותנת לי המון זמן פנוי, כאילו אני עכשיו במשמרת לילה ומקליטה את הפודקאסט הזה. והמגורים שלי הם וואו, במקום הכי מושלם שקיים, יואו. כאילו הייתי כזה, גם בא לי לגור בדירה עם שותפות. וזה מה עשיתי, בסוף במקום לגור לבד, גרתי בדירת שותפות, וזה באזור כזה ירושלמי, מהמם, עם הסגנון בנייה הישן הזה, ואני דקה מגן סאקר, ו5 דקות 10 דקות משוק מחנה יהודה, ויואו, פשוט מושלם פה. וזה פשוט מדהים בעיניי, שהקשבתי למצפן הזה, והגעתי למקום מאוד טוב לי. ועוד כמה ימים אני מתחילה קורס חובשים במד"א. אז אני ממש הגשמתי את הכל. זה סופר מגניב. ועכשיו המצפן שלי די שקט. אין לי איזה... כאילו אני רוצה לטוס לטייל, נראה לי. ואני גם רוצה לעבוד במד"א. אז אלה הכיוונים כרגע. ויש נושא כאילו, בנושא אחר, מעבר לנושא אחר, לאחרונה יש משהו שאני נתקלת בו מהמון כיוונים. גם אני מרגישה את זה. גם חברה שלי, גם חבר, גם מהמשפחה. זה משהו שבנות משפחה שלי מרגישות. וזה מין, זה הנושא הזה של, זה פשוט, וואי, איך להגיד את זה? אני אגיד במה זה מתבטא. זה מתבטא בזה שאני יותר מפספסת דברים, שאני לפעמים ממש מתבלבלת כשאני מדברת, בזה שאני מפספסת דברים שאני רוצה לעשות, אני מתכוונת לעשות משהו ואני מפספסת את זה. בסופו של דבר בזה שהמוח שלי פחות מחזיק דברים, הוא פחות נוכח. ואני יכולה להגיד שהוא פחות חד, למרות שאני לא בטוחה שזה העניין. זה מה שחשבתי, אני דאגתי שזה ממש בעיה בזיכרון, אבל אני חושבת
שהגעתי למסקנה שזה לא בעיה בזיכרון, כלומר, יש למוח שלי את הפוטנציאל, את הכלים, נגיד שהזיכרון קיים והחדות קיימת, אבל הם לא באים לידי ביטוי בפועל, בגלל שאני פשוט במין ריחוף כזה. אני כאילו לא נוכחת, אני לא על הקרקע, ובגלל זה, כשנגיד מדברים איתי, קשה לי לעקוב אחרי השיחה. זה לא כי אני פחות חכמה מפעם כשהיה לי קל לעקוב אחרי השיחה, זה פשוט כי אני פחות נמצאת כאן. או שאני מתחילה להכין סנדוויץ', או נגיד מתחילה להכין סנדוויץ', ואז אני שוכחת ממנו לגמרי. זה לא כי הזיכרון שלי פחות טוב, זה בגלל שראיתי משהו אחר, ופתאום התשומת לב שלי נמשכה לשם. ובגלל שאני לא מקורקעת, אני לא כל כך נוכחת, אז אני פשוט כבר עברתי למשהו אחר. והמסקנה הזאת שלי, שזה מה שזה מקושר אליו, הגיע קרה לי עוד איזה בלבול, כאילו באתי להכניס משהו למקרר ולמקפיא, והתבלבלתי, כמעט התבלבלתי, כאילו באתי להכניס את מה שלמקפיא למקרר ולמקרר למקפיא, ואני ממש כזה, באתי לעבר המקרר, והייתה לי תחושה כזה שאני עומדת לעשות טעות כלשהי. אז אני פשוט כזה קרקעתי את עצמי, כאילו הייתי במין ריחוף כזה, וקרקעתי את עצמי, ואז הייתי כזה, כן, זה למקרר וזה למקפיא. כאילו, זה פשוט פתר לי את הבעיה באותה שנייה. ואז ממש הרגשתי בצורה מוחשית, איך הבלבול הזה הוא תוצאה של פשוט פיזור, ולא של בעיה בזיכרון. ובגלל זה אני חשבתי היום אולי להתחיל ממש לתרגל את זה, וממש לעשות לי נגיד טיימר כזה, וכל שעה לעשות לי ממש כמה שניות של קרקוע, של להיות כזה איפה אני נמצאת עכשיו, ולהרגיש את המקום שאני נמצאת בו עכשיו, ואז אולי זה פשוט יבוא לי יותר טבעי, ואני פשוט בצורה טבעית יתחיל להיות יותר נוכחת. אבל נשאלת השאלה, למה מלכתחילה אני לא נוכחת? למה אני מרחפת ומפוזרת? למה פתאום אני לא נמצאת על הקרקע ובהווה? למה? ואני חושבת שאולי הסיבה היא התקופה הקשה הזאת שאנחנו עוברים. זה התחיל גם לפני כן, האמת. אני לא יודעת למה. אני די בטוחה שזה התחיל לפני, אבל הגיוני לי שזה כן מתקשר לתקופה הזאת, כי וואו, קוראים כל כך הרבה דברים נוראים, אז למה שאני ארצה לנחוח כאן? למה שאני ארצה להיות בהווה ועל הקרקע הזאת? אז זה מתקשר לי לזה. וזה כאילו גורם ל-ADHD שלי להחמיר. כאילו, יש משהו שנקרא, אני חושבת, שיתוק ADHD, שנגיד נמצאים באינסטגרם וגוללים, אוקיי? ואז פשוט לא יוצאים משם. כאילו, אני כזה יודעת שאני צריכה לעשות דברים, אבל אני פשוט שם. או שאני רואה סדרה וזה עוד פרק ועוד פרק, וזה פשוט, אני צריכה לקרוא את עצמי מזה בשביל לקום לעשות משהו, וזה קשה. גם אם אני כבר לא כך נהנית מהסדרה, וגם אם כבר בא לי ללכת לישון, וגם אם אני מרגישה שהאינסטגרם לא עושה לי טוב, אני לא מצליחה לקרוא את עצמי מזה, ושמתי לב שכשיש משהו מבחוץ snaps me out of it, אז וואו, זה כאילו שובר איזו היפנוזה כזאת. וזה עוזר לי להתנתק מאוד בקלות. נגיד אם אני רואה סדרה ואני לא מצליחה להתנתק, ואז אני שומעת מפתחות מבחוץ של השותפה שבא לי להיכנס, תוך שנייה it snaps me out ואני מצליחה לקום. זה די מדהים. ווואי, קרה לי משהו ממש מצחיק אתמול. עשיתי הקשבה משותפת עם קייטי, החמודה שלי, והיא הייתה הדי-ג'יי שלי למקלחת, והיא שמה מוזיקה, ואז התקלחתי, וקורא לי גם במקלחת שיש לי את השיתוק ADHD הזה, שאני פתאום כזה עושה כזה מסתבנת מאוד לאט, עושה את הכל מאוד לאט, כי אני עם המחשבות בתוך הראש שלי וזה. ואז פתאום היא שמה שיר שנקרא שבוטה, מי שמכיר, זה שיר
שיר מיוחד, ופשוט התחלתי להיקרע מצחוק. כאילו, קודם כל, זה snapped me out of it, כאילו, מהשיתוק ADHD או מה שזה לא יהיה. אבל גם פשוט נקרעתי מצחוק. טוב שהייתי בדירה לבד באותו זמן. בעצם גם עם השותפות שלי היו, זה היה יכול להיות ממש מצחיק, כי פשוט הן היו שמות פשוט מהמקלחת על פול ווליום את השיר שבוטה, ואותי נקרעת מצחוק, פשוט נקרעת מצחוק. וזהו, אז אולי שוב, גם כאן, כאילו, וחזרה למה שאמרתי בתחילת הפרק, שכשיש בעיה צריך להתייחס לשורש שלה, אז אם כאן אני לא מצליחה, כאילו יותר קשה לי להתפקס כי אני לא מקורקעת, אז מה שאני צריכה לעשות זה לתרגל קרקוע. זה לא בדיוק השורש. השורש הוא הסיבה לזה שאני לא מקורקעת, אבל אני לא יודעת מהו, ואני לא יודעת אם אפשר לפתור אותו, כי אם זה המצב במדינה, אני לא הולכת לברוח מכאן, וגם אם כן, זה לא ישנה בכלל, כאילו, את החיבור שלי לכל מה שקורה פה. אז זהו, אז אולי נגיד, אני אקנה שעון יד כזה, ושהוא יעשה צפצוף כזה פעם בשעה, ואז אני כזה, אוקיי, זמן לקרקוע. וזהו. אני אסיים כאן את הפרק. כן. וואי, היה לי ממש נחמד לדבר. טוב, אני אעצור כאן את הפרק. אולי אני אקליט עוד פרקים. נראה לי שאני אעשה את זה גם אם לא יהיו הרבה תגובות או לייקים. כאילו אני יודעת שלא יהיו הרבה, אבל אולי גם אם לא יהיה כמעט בכלל, כי באמת היה לי מאוד נחמד להקליט. וזהו, וואו, יכול להיות ממש כיף לעשות את זה עם חברות. חברה שלי אורית